תמורת סכום חסר תקדים, ובכך שבר עוד שיא. הוא הקליט את האלבום Dangerous, שהיווה מין אלבום מחאתי על אירועים שונים גם בחיים הפרטיים שלו וגם בנושאים גלובליים. בשנת 93 מייקל היה קורבן להאשמות של התעללות מינית בילד שירח באחוזתו. הילד, ג'ורדן צ'נדלר, טען שמייקל ג'קסון ניצל אותו מינית באחד מהביקורים שלו באחוזה. המשטרה פשטה על אחוזתו של מייקל ג'קסון, ומייקל ג'קסון עבר בדיקה גופנית יסודית בידי המשטרה, בדיקה שמההשפלה שלה לא התאושש זמן רב. יועציו יעצו לו לא להיגרר למשפט ממושך שעלול לגרום נזק בלתי הפיך לקריירה שלו, ושכנעו אותו להתפשר על הסכם כספי חסר תקדים מחוץ לכותלי בית המשפט. בשנת 95 מייקל ג'קסון מוציא את האלבום הכפול היסטורי, כשדיסק אחד מורכב מליטב השונים, והדיסק השני הוא דיסק עם שירים חדשים. גם האלבום הזה שבר שיאים והפך להיות הדיסק הכפול הנמכר ביותר בהיסטוריה. גם כאן ג'קסון הוציא שירי מחאה כנגד התקשורת, הצהובונים, ואפילו שיר נגד התובע המחוזי שרדף אותו והאשים אותו בהיותו פדופיל. שירים כמו They Don't Care About Us, Scream ועוד רק הדגישו כמה ג'קסון מאס מהרדיפה התקשורתית נגדו ומהניסיונות להפיל אותו. השיר Earth Song לעומת זאת ממשיך את הקו שג'קסון נקט כנגד ההרס הגלובלי שהאדם מביא על כדור הארץ. הנה עוד שני שירים משני האלבומים שדנו בהם, Black or White מהאלבום Dangerous ו-They Don't Care About us my album history. Yeah.
בשנת 97 מייקל ג'קסון הוציא את האלבום Blood on the Dance Floor שכלל מיקסים לשירים מאלבום History ועוד 5 שירים חדשים. לאחר 4 שנים בשנת 2001 ג'קסון הוציא אלבום בשם Invincible. למרות העובדה שהיה קרע בין ג'קסון לחברת סוני באותו הזמן, האלבום הצליח וגרף רווחים יפים אך עדיין לא גבוהים כמו בעבר. ולפני שנגיע לחלק האחרון אנחנו שוב עם יפעה והפעם תביא לנו כמה עובדות על מייקל ג'קסון. שוב שלום לכל המאזינים, והפעם בפינה שלנו 5 עובדות שלא ידעתם על מייקל ג'קסון. העובדה הראשונה, הכינוי של מייקל ג'קסון מלך הפופ ניתן לו על ידי השחקנית אליזבת טיילור. רגע לפני שהגישה לו פרס בטקס פרסי המוזיקה האמריקאית, היא הזמינה אותו לבמה תוך שהיא מכנה אותו מלך הרוק, הפופ והנשמה. העובדה השנייה היא שהכינוי של מייקל ג'קסון לבנו השלישי בלנקט ניתן כיוון שלטענו של ג'קסון הם מכסים אותו בשמיכה של אהבה. עובדה השלישית, מייקל ג'קסון הופיע בפארק הירקון ב-1993. במהלך ביקורו בישראל ביקר בבה"ד 1 ורצה לשלב קטעים משם בקליפ חדש. אך מכיוון שלא הצליחו להשתלט על ההיסטריה שנוצרה שם, הוא נאלץ לוותר על הרעיון. עובדה רביעית, בנוסף לגור השימפנזה שאימץ בשם בבלס, ג'קסון גידל עוד חיות מחמד עם שמות חביבים, ביניהם נחש בשם מסלס ופיל בשם ג'יפסי. עובדה חמישית ואחרונה לערב, מייקל ג'קסון הוציא פטנט חדש של הישענות המפורסם שלו. מדובר בחריץ שנחרץ בעקב הנעל שמתלבש על מסמר שיוצא מהבמה, וכך נותנת לרקדן את האפשרות להישען בזווית כל כך חדה. תודה רבה יפעה. לאחר תקופה ארוכה שבה המעריצים חיכו לאיזשהו חומר חדש מצידו של הכוכב, במרץ 2009 מייקל ג'קסון כינס מסיבת עיתונאים ובה הכריז לתדמת העולם ולשמחתם הרבה של המעריצים שעובד על סיבוב הופעות חדש בשם This is It. סיבוב ההופעות שהיה אמור להיות הראשון מאז 97 תוכנן לכ-10 הופעות בלבד, אך לאחר שכל הכרטיסים להופעות נמכרו תוך שעות ספורות, המפיקים הוסיפו עוד מספר לא נתפס של 40 הופעות. המעריצים היו באקסטזה, התקשורת עצרה את נשימתה, וכולם חיכו לקאמבק המדובר ביותר בעולם הבידור. זה היה יותר מדי טוב בשביל להיות אמיתי. ב-25 ביוני 2009 העולם עצר מלכת כשיצאה ההודעה על מותו של מלך הפופ. ההודעה גרמה לגל של אבל ברחבי כל המעריצים בעולם. התקשורת לא הפסיקה לדבר על מפעל חייו של ג'קסון, וכולם הסכימו שעולם המוזיקה והבידור איבד את אחד האומנים הגדולים והמשפיעים ביותר בהיסטוריה. ג'קסון הובא למנוחות בשביעי ביולי 2009, כאשר תחילה נערכה הופעה לזכרו מול אלפי מעריצים בסטייפל סנטר בלוס אנג'לס ושודרה בכל העולם, ואחר כך נערך טקס הלוויה פרטי למשפחה וחברים קרובים בלבד. למרות העבדה הגדולה והקשה, המעריצים ממשיכים להנציח את שמו של ג'קסון בכל הזדמנות שיש. גם חומרים חדשים ממשיכים להשתחרר מדי פעם ומזכירים לנו שיש עוד המון למה לצפות. אני רוצה להקדיש את השיר הבא לאחד האומנים הגדולים ביותר שנראו כאן, אמן שהראה שיש עוד בחיים האלה מלבד פרסום וכסף, שהקדיש הרבה מזמנו, כספו והשפעתו לקידום מטרות צדקה וארגונים הומניים, והיווה מודל לחיקוי למיליוני אנשים ברחבי העולם. מייקל, השיר הזה בשבילך, לעולם לא נשכח אותך. Like a comet blazing across the evening sky, לסיום אני רוצה להודות לזיוון אל קרייף הטכנאית, בר צרפתי המפיקה שלנו, ליפעה זלקין שהייתה איתי באולפן, אני נדב גלברט, המשך ערב טוב, ניפגש בשבוע הבא. Shining sparkling and splendidly bright, here one day, gone one night, like the loss of sunlight on a cloudy afternoon. Sandy Beach.